השר אברפי פרץ, השר לירושלים ומורשת, שלום. שלום, שלום. אנחנו פוגשים אותך כאן במרכז ירושלים, תכף יום ירושלים. אנחנו השנה החלטנו שיום ירושלים יהיה לו שני מרכיבים משמעותיים. האחד, שזה יהיה שבוע ירושלים, והשני, לחבר את יום ירושלים לכל עם ישראל. מי שמתחבר לתרבות, מי שמתחבר למורשת, מי שמתחבר לקולינריה, מי שמתחבר לתיירות, למלונות. אנחנו נדאג שלכל אחד יהיה את המקום שלו. אני לא קובע לאף אחד מה טוב לו. עשינו סקר, ראינו שאוהבים לבוא לירושלים, ראינו שירושלים, עם ישראל מעלה אותה על ראש שמחתו, כמו שהנביא אמר, כמו שדוד המלך אמר, 3,000 שנה, עם ישראל, 90% בסקר, 90% מעם ישראל רוצים למשל שיעבירו את השגרירות לירושלים. הם 90% אומרים שירושלים זה המקום הכי חשוב לעם היהודי בעולם. לעתים זה מרגיש שיום ירושלים זה של הציבור הסרוג, הציוני דתי. איך גורמים לזה שזה יהיה באמת של כלל ישראל? אז זה בדיוק מה שהייתה לנו מטרה. בגלל זה הפכנו את זה לשבוע שלם ולא ליום אחד מרוכז, שמתמקד בעיקר בעצרת בגבעת החמושת בריקוד גלים. ושתיים, יצרנו מגוון פעילויות שמדברות לציבור הכללי. אם זה פתיחה של מוזיאונים, אם זה הופעות תרבות, אם זה אירועי לילה. כל מיני דברים שגרימו לאנשים לבוא מכל הארץ לירושלים, מכל הגוונים ומכל המין. זאת המטרה. ואת זה אנחנו גם נשים. אי אפשר לשכוח את יום ירושלים שנה שעברה בקפסולות. אנשים רקדו בכל מיני מקומות, והפעם חוזרים ובגדול. חוזרים ובגדול, אנחנו מצפים לעשרות אלפי אנשים שיגיעו לירושלים. אני קורא לכל עם ישראל להגיע אליהם. אתה יודע, השר הרב רפי פרץ, כשאתה רואה את הפוליטיקה מהצד, ואתה לא צריך להיות שם, אתה רק יכול להתמקד בעבודה שלך, זה כיף? זה נפלא. אני מאושר להיות השר של ירושלים ומורשת ישראל. אני מסתכל קצת בצער על מה שקורה בפוליטיקה. אני מודה, יוני, אני באתי לפוליטיקה בכדי לנסות לחבר את הציונות הדתית לחבורה אחת. המציאות הפוליטית עוד לא מספיק ראויה לזה. יוני, אם אנחנו כאן, אני רוצה להפגיש אותך עם אחד המבנים היפים בירושלים, המרכז העולמי למורשת יהדות צפון אפריקה. וואו. באמצע ירושלים, מקום מקסים, שומר על האותנטיות של בני הדתי, של העדה המרוקאית. תראה, אצלי הכל מתקשר אליי לילדות. ההורים שלי עלו ממרוקו. אבא שלי בן 16 עשה מסע של חודשים לבד. לא יודע איך הוא העיז לעשות את הדבר הזה. הגיע לארץ בן 16 וחצי, הודיע שהוא בן 18, ויום אחרי זה התגייס לצה"ל. אחת המשימות הגדולות שלי כשר מורשת, אני גם ירושלים וגם מורשת, זה נושא המעברות. אנחנו משקיעים במעברות להפוך את זה לאתר לאומי, לכבד את הגיבורים הגדולים. סבא וסבתא שלי גרו באוהלים, היה להם רחוב שלם במרוקו, רחוב שלם, היו עשירים כקורח. באו לארץ עניים מרודים, ישנו באוהלים, לא היה להם מה לאכול, לא היה להם מה לשתות. סבא שלי נשיק את האדמה ומעולם לא אמר קשה לי. לא שמעתי אותו, אני ראיתי אותו כל יום, ראיתי אותו כל החיים שלי, עד שהוא נפטר. בוא תראה למשל כאן, תראה איזה מרחב, תראה איזה יופי, תראה איזה חשיבה. שמרו את האותנטיות הצפון אפריקאית כפי שהיא, ביופייה, בהדרה. ובאמת, תדע לך, זו יהדות עם המון הדר, המון הדר, עם המון כבוד. ולי חשוב שלתימנים הכבוד שלהם יחזור וישמר, ולפולנים, ולאלג'יר, ולמרוקו, ולמצרים, וללוב. אנחנו צריכים לדעת שעם ישראל שהוא הגיע לכאן, הוא הגיע עם כל ההדר שהוא יכל להביא מכל המקומות, מה שנקרא בשפת הסוד, לקבץ את כל הניצוצות. כל אחד בא, אתה באת ממקום, יש לך את התכונות המיוחדות שלך, לי יש את התכונות שלי, יחד נהיה אחד. אבי, כל האירועים האלה קורים בצל, קודם כל המתיחות בירושלים, ראינו את האלימות שאומנם נרגעה, וגם כמובן האסון במירון והחשש מאירועים גדולים. נכון, זה שתי נקודות שונות, אני אתייחס לשניהם. קודם כל, דווקא בגלל האירועים שקורים עכשיו בשער שכם, אני קורא לכל עם ישראל לבוא לפה, לחוות את ירושלים, לגעת בירושלים ולבקר דווקא אותם מקומות כמו שער שכם ורחוב הגיא, לא כפרובוקציה, אלא כי זאת באמת ירושלים שלנו.
ולגבי הסיפור של מירון, אנחנו ערוכים לתוך הדבר הזה, אנחנו בקשר עם המשטרה, כל התהלוכת דגלים תהיה על פי הכללים שהמשטרה הניגה, כדי לא לייצר צפיפויות כאלה ואחרות, ארגנו עוד כמה מוקדים שיאפשרו בעצם את הריקוד דגלים הזה, לא רק על רחוב שער הגיא. השר הרב רפי פרץ, השר לירושלים מורשת, תודה רבה, ואפשר כבר להגיד יום ירושלים שמח. אכן, יום ירושלים שמח לכל עם ישראל. אני מצפה, אני מתפלל שנוכל להיפגש עם כל עם ישראל, נוכל להיפגש עם ירושלים, לשמוח בירושלים, סיסו את ירושלים, גילו בה כל אוהביה. וכל העם הזה אוהב את ירושלים. בואו, תשמחו ותראו בה באמת את בירת הנצח של העם שלנו.